אוקיי, חברים, בדרך כלל אני לא מצטלם משקפיים, אז אני אמשיך להיות כמו בדרך כלל. ברוכים הבאים, ברוכות הבאות והחוזרים לפודקאסט של קואוצ' נימו, I go you go. היום יש לי את הכבוד והעונג לארח את חברי מנחם ברודי. לחיים. לחיים. I go you go, הפודקאסט של קואוצ' נימו. Now that's a beer. אני מקווה שהם שלא יתבאסו שיבינו שיש פה מים. מים עם הופס, עם אותו דבר. הולי מים. מנחם דובר אנגלית ביום יום שלו, אבל אנחנו כן ננסה לעשות את הפודקאסט בעברית, ויהיו מינוחים שיעברו באנגלית. אז את מנחם פגשתי על הדרך באחד המועדונים, שאני מאמן באיפית, האמת אצל גילה. ואני ראה בחור די מעניין, ומספיק מעניין כדי שאני אגש אליו ושאל אותו, אחי, מה אתה עושה? מה אני לא עושה? סתם. דבר ראשון, אני אבא. שזה הכי חשוב. דבר שני, אבא, אני ראשון. דבר שני, אתה קודם כל בעל. נכון, בדיוק. לא בעל, אתה בן זוג. נכון, בדיוק. ואני בחוצה עכשיו. ודבר ראשון, אני מסר על העברית שלי, זה אני פה בדיוק 10 שנים, ב-25 בדצמבר הזה. אחי, זה ממש נשמע כאילו אתמול הגעת לארץ עם העברית הזאת. כן. אבל באמת, אני מכיר אותה מ-2014, בזמן ממנתי בקרוספיט תל אביב, ואתה עושה ה-MC של ה-RFA. RFA, נכון. כן, זה היה בזמן, זה בפנים, לפני בחוץ, היה היינו רכבת, במרכז רבת. היינו ב-2014 התחלנו באוניברסיטה. נכון. מרכז הספורט, ו-2015 נכנסנו כבר להדר יוסף. נכון, ואז בדיוק. אז אני מכיר, אבל לא רק עד יולי הזה נפגשנו. שבאמת הכרנו. נכון. זה היה כיף, הייתי שם עם הרב לייזר ברודי, היינו בדיוק. הסרטים של לעוזר מישהו עם הספורטאים, אבל באמת, אני עושה המון דברים, אבל ספציפי זה בריאות ופיטנס. זה סך הכל. לא לבוא אליי, I didn't bring with me, יש לי ספר, Strength Training for Cycling Performance. For Cycling Performance, כלומר, זה ספרון שהוצאת על ביצועים ברכיבת אופניים. נכון, אני עובד בחדר כושר עם הספורטאים הנבחרת ישראלי, באופניים. בעצם המיין ספורט שלך, הספורט העיקרי שלך הוא אופניים. כן, אופניים וטריאטלון, כמעט. אבל באמת אני עובד עם כל האנשים. זה עכשיו שנה שני, שאני מק'גיל Certified Practitioner. זה כמעט את האנגלית אנחנו נדבר קצת לאט יותר, כדי שכולם יבינו. שיטת מק'גיל, אתה בעצם מתרגל, או practitioner in Hebrew, זה מטפל. מטפל? כן, מטפל בשיטת מק'גיל, כי זה לא רופא, זה לא בעצם הסמכה רפואית, אבל היא הסמכה של שיטה. כן, אני חושב גם באנגלית, זה practitioner, זה לא כל כך fully encompass מה יהיה. זה משהו אותו דבר. זה למה לא clinician? כי אין לי פיזיותרפיה. בדיוק. נכון. אז זה הבסיס שלי. זה הפונקציונלי הגוף, הפונקציונלי בראש גם. אבל אני עובד גם אנשים יש בעיות, סך הכל, זה אחרי פיזיותרפיה, רוצה לחזור בספורט, אני עוזר לכם, וגם היי פרפורמנס. אבל המסלול שלי זה לא אותו דבר. זה לא כמעט דחוף, יאללה! עבדתי בקרוספיט תל אביב 5 שנים, אני מכיר את זה. 5 שנים, אתה יודע מה זה יאללה, קדימה. נכון, בדיוק. יש זמן there's a space and a time, אבל זה לא סך הכל. יש כמה יומים. So עבדתי גם בהפועל תל אביב, כדורסל, מאמן כושר אצלכם, מילדים עד נוער בוגרים. So סך הכל. זה כמעט נטשל. יש לך בעצם נגיעה רחבה מאוד בעולם הספורט, גם כמאמן וגם היום כמטפל. אז היום הזמנתי אותך בכובע של המטפל, על שיטת מק'גיל. אני רוצה שנדבר על נושא שהוא מאוד כואב, מאוד כואב, וכמעט אני לא מכיר בן אדם שלא סובל מכאבי גב תחתון. ואיפשהו כשדיברנו פעם קודמת שנפגשנו, מאוד עניין אותי הנושא ורציתי ללמוד עוד. עכשיו, הפודקאסט הזה נולד בגלל שאני מאוד אוהב לדעת נושאים. אני לא כל כך
שמח לקרוא את הכל, אני רוצה שמישהו יספר לי. אז בוא תפתח לנו קצת את העולם הזה, מהי שיטת מק'גיל, או בכלל כאבי גב, ולמה למה בכלל אתה מתעסק בזה? זה קומפלקס. זה מה משנה, זה קומפלקס. זה לא כמעט מרפק או ברך או יורח, זה הגב, יש כמה דברים אנחנו צריך לחושב על. אנחנו צריכים לחשוב על כמה דברים כשמדברים על גב, בעצם זה לא משהו אחד... נכון. אם יש לך ACL tear, זה בדיוק, זה המסלול שלך. זה מסלול הגב, זה... בין לבין זה משהו אותו דבר. זה גם herniated disc של בן אחד, בן שני או בת שנייה, זה משהו, זה לא אותו דבר. כן, כלומר אם זה דיסק אחד או אם דיסק שני, זה לא אותו דבר, זה מסלול שונה לגמרי. So יש כמה דברים, ויש, עכשיו אנחנו לתרגל של הספר של מק'גיל, זה back mechanic. זה ממש מצוין. זה truly a art form to write like that. הוא לקח את כל הדברים סיינטיפי וספציפי, והוא עושה, זה המסלול, זה הדברים, זה משנה, זה איך אתה לדעת מה יש לך, ואז איך לתיקון את זה. בעצם ההבחנה. כן. אז אנחנו לתרגל זה עוד 20 דפים, ואז אחרי אנחנו צריך לסדר וכל את זה. אבל סך הכל... כלומר, כל בן אדם יכול לקנות את הספר הזה ולתרגל את ה-20 דפים הראשונים, כן. דברים אמורים להתחיל לזוז ולהיות יותר טובים. זה לא רק לזוז, זה גם לבדוק מה יש הבעיה. כלומר, להבחן, אני בעצמי יכול להבחן לפי השיטה? כן, כי... למה הוא כותב את זה? זה ספר שלישית שלו. דבר ראשון, זה לא back disorder, זה ממש כבד, זה קליני, וכל you have to really understand a lot of different things, biomechanics, anatomy, physiology, אבל דבר שני היה ultimate back and performance. זה היה עכשיו 20 שנים עבר, הוא כותב את זה. זה הספר הראשון. הספר השני. So ראשון זה, אני חושב, גם 25 שנים. So 1905 כמעט. במאה הקודמת, last century, 1900. שקט. מי זה? מה קרה? Careful. נכון. We're so old, dude. My barber asked me, בן כמה אתה? I was like... How do you think I am? בדיוק. 20 ומשהו? כן, בדיוק. שקרן טוב. יש לך טיפ גדול. אבל הוא כותב את זה, אני חושב, 2016, 2015 משהו. כן. ואז ממש, 2015 בדיוק. So זה 7 שנים עבר. למה הוא כותב את זה? כי יש המון אנשים, גם physical therapist, גם רופאים, לא מכירים, לא... זה לא הגיוני איתכם. יש לי snare, I have a hammer, כן. so everything's a nail. פטיש, מסנר. פטיש ומסמר, כן. הבן שלי עכשיו זה אחרי הסוכות, זה הולך. פטיש, אתה לומד איך ילדים. נכון. אני מלמד מילים בעברית. אבל סתם, על הדוגמה של הספר זה עוזר כולם להתחיל... to begin to understand שיש כמה דברים אנחנו צריך לחושב. So, בדיוק, היום נכנסתי בדלת, היית בחוצה, אני רואה איך אתה יעמוד, איך אתה הולך, זה כמעט assessment. אתה כבר יכול לראות את זה. כן, כי יש 3 דברים על הבעיה עם הגב, או אם יש משהו כואב בגב. כן. דבר ראשון זה spine hygiene. איך אתה לזז, יום עד יום, איך אתה לקח את הנעליים, איך אתה לורד נעליים, איך אתה הולך על הכיסא, איך אתה יעמוד. זה הדברים של מי שנמרוד, זה step 1. כן. איך אתה הולך. כי בזמן אנחנו הולכים בעבודה או של משהו פיטנס, אנחנו חושבים, טכניקה, אני צריך כל הזמן, נמרוד תגיד לי, גב אישה, שכמות אחורה, בראש אחורה. אנחנו חושבים על זה, אבל זה מה משנה, זה בחוצה. כשזה שאר החיים בעצם, זה... כן. כי אגב, יש כמה דברים. So יש לי פה את זה. So אם אתה לשמוע את זה, הולכת ביוטיוב, נכון? ביוטיוב הולך? זה עולה גם ליוטיוב, אז בהחלט. כי יש לנו מודלס, זה משנה מאוד. So אז פה יש, זה בדיוק אנחנו עושים אם אתה רוצה להראות, אתה מראה לפה. בדיוק, תודה. יש פה, כן. יש כאן, יופי. תראה למיקרופון. יש פה, זה בדיוק ה-vertebrae. ו-vertebrae יש... חוליה. יש different shapes and sizes. זה לא כמעט משתלה. זה לא מדויק אצל כולם, וזה לא מדויק בין חוליה לחוליה גם. בדיוק. So זה כמעט עוד אובל. זה אובל כמעט. אובלי.
זהו, יש גם הגלגל. עגול. עגול, יש גם לימבין. כלומר, צורה קצת כמו שועית כזה? כן, בדיוק. זה כמעט קמפינג, לימבין. לימבין, זה בדיוק. אבל למה זה משנה? זה איך הדיסק בפנים, הוורטברייז, לקחת את הסטרסס, זה משהו ספציפי של איך הגב לזז, וגם איך העצם, the size of the bone, and the shape of the bone. למה זה משנה? אם זה circular, ואני עושה, ימין ושמאל, זה לא מרגיש טוב, אבל זה לא כל כך... משפיע, לא כל כך... נכון, יש עוד פעמים. אבל אם אני עושה עם ככה, זה אובולר, ואני עושה את זה, יש עוד stresses באמצע הדיסק, וגם בוורטברי. ומשהו הכי מהר. It's going to happen a lot faster. כלומר, אם יקרה משהו לא טוב לדיסק, אז הוא יקרה מהר, בגלל שהתזוזה היא לא מתאימה לצורה של העצם. It doesn't fits on the shape of the bone? Not that it doesn't fit on the bone. אני מסתער, צריך precision here. It's not that it doesn't fit on the bone, but it has to do with how the stresses are dealt with in the disc and in the bone. And also in the joints on the back, the facet joints that we have here. This really matters a lot for two reasons. אני להחליף עוד פעם בעברית. זה בזמן אנחנו חושבים על הגב. אנחנו צריך לחושב את איך אתה לזז, איזה מכני. איזה מכניקה עובדת. נכון, ואיזה structures. איזה מבנים. מבנים. It's like, I know the word, מבנים. איזה מבנים are involved. זה ממש, זה למה של המק'גיל method, זה לא כמעט מק'גיל ביג 3. כולם חושבים מק'גיל. 30 לא, זה, כן, וואו. עוד פעם, אתה זקן. 20 שנים עבר, עשיתי גב תחתון, עשיתי end plate fracture ו-herniated disc. הייתי איך הניתוח? לא, אבל יש כמה רופאים, תגיד לי, זהו, אתה בן 18, זהו, אין לך עוד פעם, ספורטאים, אתה הולך, אולי, זהו, ואז אני אמר, FTS. אתה רוצה להגיד להם מה זה FTS? Forget that stuff. יש לי בן בבית. היי מתן. אבל באמת זה, לבדקתי, this was Google was very old. I mean, you talk about last century, like click. ואז לבדקתי, הצלחתי בסטוארט מק'גיל, והלכתי לקואלו, יש לו DVDs, if you guys remember those. זה אחרי VHS, נכון, Blu-ray, that was the high, we weren't there yet, זה ממש רק DVD. אבל למדתי על הגב תחתון, כי יש שני רופאים וגם הפיזיותרפיסט, תגיד לי, זהו. הם אמרו לי שנגמר הסיפור, אני לא יכול לחזור להיות ספורטאי. נכון. הלכת אל מק'גיל, ראית את ה-DVD שלו, ומה יצא לך מזה? זה ספציפי. ומה קשה למגב תחתון? אולי יש לך פיזיותרפיסט מגניב של הברך, של כתף, צוואר. אולי. למה? כי צוואר זה משהו אותו דבר, אבל these are really easy, זה פשוט. ברך וכתף הם די מפרקים די פשוטים. כן, זה בדיוק פשוט. יש מכני ככה, הולך ככה, אולי יש some type of... טיפה רוטיישן, זהו. נכון, או משהו structurally different כמעט. אבל בגב תחתון אנחנו צריך לעושה assessment ספציפי, so אנחנו צריך לבדוק ספציפי איך אתה הולך. לעשות הנחות ספציפיות על איך אתה זז. זה כך זמן. זה קשה. בדיוק של פיזיותרפיסט, אולי יש לך שעה. פיזיותרפיסט, כן, שעה. אולי שעה. אני חושב אם אתה הולך לאורתופד, יש לך אולי 2 דקות. אולי. הוא לבדוק בתמונות וזהו. כן. אבל בעיה עם זה, אם אנחנו לקחת את התמונה, MRI, רנטגן, מה יש? זה סטטיק. סטטיק, וגם כל הזמן, איפה אתה, אם אנחנו לקחת את ה-MRI באגב? כן. איך אתה הולך? פה, בישראל? איך אפשר? על הגב. אבל אם אין לך בעיה... כן, אם אתה בודק ב-MRI, אתה שוכב באמת, אז אי אפשר לראות את זה בעמידה, ואז כל הלחץ על הדיסקים, ולא רואים אותו. כן, בדיוק. ואז כמעט, אם יש לי כואב עכשיו בזמן אני יושב, אוקיי, על הגב, אין בעיה. מה יש בתמונות? ואז בעצם התמונה לא משקפת את המציאות. נכון, זה לא תגיד לנו מה הבעיה. זה בעיה, אנחנו צריך הולך ספציפי, posture specific, כן, כלומר... וגם לקחת כמה structures. אז כלומר, איזה כאב, באיזה מנח, באיזה posture אני נמצא כשכואב לי, כן.
והשלישי? זה השלישי, זה structures. כלומר, מבני, זה כבר אינדיבידואלי, זה מבנה. זה אינדיבידואלי, זה facet joints, פה זה דיסק, זה vertebrae, יש גם למטה, יש כמה דברים על the neural arch, יש המון דברים, יש nerve. כלומר, חוליה זה דבר מאוד מורכב. נכון, אבל של הפיזיותרפיסט וגם בדיוק של הרופא, אורתופד, אין לכם כלאים, the tools, כלים, ואין לכם זמן. של המק'גיל assessment אנחנו עושים, זה כמעט, זה התחיל שנתיים. Sorry, not שנתיים, שעתיים. 2 years for us to assess. Oh my God. Can you please stand? Richard Lee זה ממש טוב. A year later. אל תזוז, אני חוזר. Hold my coffee. אבל באמת זה כך זמן, כי אני צריך לדבר איתך, או איתך, דבר ראשון. אנחנו נשב. תגיד לי. מה כואב? מי אתה? לא, מי אתה? What brings you here today? למה אתה לבוא אליי? ואני, שקט, יש פעמים, אני גם חדש על זה שנתיים, בדיוק שנתיים, לא שעתיים. מזל טוב. זה שנתיים על המק'גיל practitioner, ואז אני חדש, אבל אני לשאול, השאלה הזה, זה פתוח, זה שאלה פתוח, זה לא ספציפי, זה לא yes, no. כן. מישהו להסביר לי, יש בן בבית, אחרי 15 דקות אנחנו לא מדברים על המקווה. נכון. אבל יש לי mind map על מי זה, מה משנה לכם. אולי יש משהו בעבודה, אולי יש משהו... כן, אם זה בן אדם שנוטה לשבת כל היום מול מחשב, אם זה בן אדם שעומד ועובד פיזי, אם צריך למשוך, אם זה... אתמול אימנתי מישהו שתולה וילונות, הוא כל היום עם הידיים למעלה, הוא עומד על סולמות, יש לזה הרבה הבדל בין בן אדם כזה לבן אדם אחר, ואז כל הסיפור משתנה. כן, זה משנה מאוד, כי אנחנו צריכים ליודע מי זה לפני אליי, ואז מה אני חושב זה full picture. זה לא רק עכשיו, בדיוק עכשיו, מודרני, זה נכנס, מה בעיה, סטמפ, יש בעיה שלך, הולך, זה כמעט ככה, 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 high five, you finished, see you later. זהו. ככה רקוקסיה. Oh, I really hope not. יש פה כדור, זה עוזר לך, אבל יש גם משהו בפסיכולוגי, if you're having back pain, ספציפי. כי יש המון אנשים, תגיד לך, זה כל בראש. זה מסטרס. זה psychosocial. כן, אפשר לקחת את זה וזה גם קורה. כן, אבל אם יש פיזיותרפיסט או רופא, אין לכם כלים לעוזר לך, that's the easy way out. Precision. I'm not saying that I have all the answers. And Dr. McGill also, I just listened to a podcast a couple weeks ago where he says, I see the worst of the worst cases, and sometimes we just can't help. And there's a time and a place for surgery. So יש לי עכשיו ספציפי, יש מישהו אני עובד פה, הוא בישראל, זה קומפלקס. היה כמה שנים עבר, יש משהו, אני עובד איתו, ואז אנחנו תתקון איתו, הוא עושה... תיקנת אותו, you fixed him? כן, we. זה לא אליי. כן. זה ממש, הוא נהג, אני על יד איתו. זה מה משנה, זה משנה מאוד. כי אם זה, I'm going to fix you, it doesn't work like that. זה למה אנחנו התחיל, זה spine hygiene. איזה יופי. נכון, איך אתה לזז. So, see how you're sitting now. למה אתה לשב ככה? מה אתה מרגיש? יותר נוח לי לשבת ככה זקוף, כי מאשר ככה וליד המיקרופון, אני צריך לשנות הרבה דברים, גם כדי לשבת זקוף, וגם כדי להיות קרוב למיקרופון. אבל למה? אתה mitigating or changing how the tissues are being stressed. אבל יש סטרטגיה שלך בגוף שלך, subconsciously. אתה להחליף ככה. בשבילי אני עושה ככה. זה כואב. עכשיו. לא כואב, sorry. או אני עושה ככה, יש כמה פעמים אני בזום ככה, מישהו, אתה הולך? לא, אז אני רק reset. רק מסדר. כי זה כל משנה מאוד, כי אם אנחנו לא הולכים ביחד, I don't have a chance. כן. כי זה לא כמעט פיזיותרפיסט לבוא 3 פעמים השבוע. זה הרבה יותר מזכיר טיפול נפשי, פסיכולוגי, שזה ביחד. כלומר, אני משתף מה קורה, אתה רואה מהצד מה שאתה רואה, ומתחילים ביחד, ואני מביא את התשובות, וזה נשמע ככה. נכון, בדיוק. כי אנחנו צריך להתחיל מזה, איך אתה לזז כל היום, ואז אנחנו תיקון ספיין הייג'ין. זה איך אתה לקחת הדברים הכי קטנים. כלומר, איך אתה שורח שורחים, נועל נעליים, חולץ נעליים, יושב, קם, הדברים הבסיסיים, בייסיק. נכון. אלו הדברים אנחנו לא חושבים.
אף פעם. נכון, פשוט עושים. כן, ראיתי סטו מק'גיל ב-2013 או 2014 בניו רושל, ניו יורק. ואז יש לי שאלה, זה היה אחרי, תיקנתי את הבעיה. ואני ימוד, ואז אני הולך, nice to meet you, הוא רק להסביר לי, you have a herniated disc, L3, L4, da. I was like, אני לבן, אבל ממש לבן, והוא, that wasn't your question. Holy crack. כי יש patterns. איך אני לשב, איך אני הולך, זה כל hints. אז כלומר, כל בני אדם נקרא לזה בכללי, בסדר? כל בני אדם יזוזו בצורה מסוימת עם איזשהו כאב שהוא מאפיין. כלומר, אם זה L3 של 4, אז אנחנו נראה אותם זזים בצורה כזאת, ואם זה קצת יותר גבוה, אז זזים בצורה כזאת. יש ממש מפה כזאת. כן, יש neurological pathways. כמעט. So L5 זה על האצבע הגדול, ואז בחוצה ברגל למטה. L4 זה 4 אצבעות בצד, ואז בפנים. So זה כל, you can read where people are. יופי. אני רוצה רגע שניכנס יותר להסבר של מה השיטה. אז השיטה היא באמת מאבחנת, היא נעזרת במטפל ובמאובחן עצמו, לשים אצבע על הכאב וממה הוא קורה. מה קורה הלאה? הצלחתם לדבר ביחד והכאב קורה? אוקיי. תודה. זה הכי גדול, זה בניין גדול שאנחנו משחקים, זה ביג סנדבוקס. כן, אני יודע שאנחנו יכולים לדבר 10 שעות ועדיין לא נסגור את הכל. זה התחלה, טיפה לצמצם. אז אחרי אנחנו לדבר על זה, אני רואה, we've spoken, you've shared with me, יש אנשים לבוא, זה בדיוק, זה בעיה שלי, זה צ'יק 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 צ'יק, זה גם בסדר. זה תגיד לי, אוקיי, they're very focused, זה אולי טייפ A, אנחנו רוצה על נקודה, זה כואב, יאללה. אבל למה אני אדבר על הגבר הזה? כי יש לו בעיה חדש. ובעיה חדש זה משהו מוזר. אתה תמשיך, או שנעשה רגע. כן. So זה ממש משהו מוזר של יש לו, זה עוד דיסק, בעיה בדיסק, אבל בזמן הוא הולך בפיזיותרפיה וגם רופא, הם תגילו זה לא רגיל. מה אתה תגיד לי, זה בעיה, זה לא רגיל. זה לא משהו אותו דבר. זה בעיה שהיא יוצאת דופן? נכון. So הם תגיד לו, אולי אנחנו צריכים קורטיזון שט. זה לך. וסך הכל, כל הדברים הוא תגיד לי, זה, it's a sideways, זה לא disc herniation אחורה. So פה, אם אתה רואה, בפנים פה, יש that's the disc herniation. אבל זה אחורה וקצת בחוצה. יש לו, זה בצד. הפריצת דיסק שלו היא הצידה. נכון. היא לא קדימה או אחורה כמו שבדרך כלל קורה. נכון. ושל ספורט שלו זה הגיוני, זה ממש הגיוני, וגם בדיוק the mechanism. לענף ספורט שלו זה... כן, וגם בדיוק, לא רוצה לדבר על איזה ספורט, אבל... כן, לא לסגור את הבן אדם. נכון, אבל הספורט שלו, מה הוא עושה, ובזמן יש הבעיה, וגם קיץ עבר, בזמן אנחנו עובדים ביחד, זה בדיוק כל הזמן, אם אנחנו עושים ככה, זה כואב לו, אני מרגיש קצת. זה לא כמעט סכין, זה טיפה, אני מרגיש. הוא professional athlete, הוא מכיר הגוף שלו. ואז מה קשה, זה כולם תגיד לו, no, it can't be L4, L5. It's not possible because you can't sit. ואז הסברתי לו כמה פעמים, זה רגיל, זה the averages, אבל אתה לא, זה משהו, לא אותו דבר. זה something else. שכחתי. זה משהו שונה, זה משהו אחר. שונה. למה זה משנה? כי בזמן מישהו לבוא אליי, יש כמה אנשים לבוא אחרי כמה פיזיותרפיסט. כן. אחרי כמה רופאים. והם תגיד לי, אין להם מושג מה הבעיה שלי. אתה אחרון. אמרתי, אני לא אחרון, יש עוד 3 אחרי אליי, אבל... למה זה משנה? I'm saying that a lot. Why does it matter? למה זה משנה? כן. אבל... because it depends. It all depends. מה יש? מי זה? איך אתה לזז? ואז אחרי אנחנו מכיר את זה, וגם spine hygiene, איך אתה הולך, אנחנו לתיקון בדיוק ה-assessment, ואז אנחנו עושים כמה דברים. אבל זה לא כמעט shotgun approach. אוקיי, אנחנו עושים סקואטים ודדליפטים, וכך את זה.
בזמן אתה להסביר לי מה יש, בראש שלי אני לקחת כמה דברים, כי יש, בספורט יש clusters for injuries, כמעט powerlifting, בדיוק מה הייתי, זה end plate fracture and a herniated disc. זה מה שאנחנו רואים בדרך כלל בגלל דחיסה, בגלל משקלים כבדים. בדיוק, וגם של קרוספיטים, אתלט קרוספיט מלא, גבוה, מה יש? אנחנו לא נדבר רק על הגב? כן. נדבר על הגב, אנחנו רואים פריצות דיסק בגב. נכון, למה? תנועה, ענפות, קפיצות, נחיתות. הכל, כי בזמן אתה עייף בקרוספיט, יש בוקס ג'אמפס, יש המון סנאצ'ס. אתה צודק, אנחנו מפספסים הרבה מהטכניקה כשאנחנו כבר פתיג. נכון, כי אתה, you lose the spinal stability, ואז יש פוצץ של הספורטאים הכדורסל, זה משנה, איזה מקום שלכם, ראשון, 5. איזה פוזיציה על המגרש. נכון, so יש clusters that will help us identify מה יש. בזמן אתה להסביר לי מי אתה, מה יש, מה הבעיה, זה עוזר לי hints כמעט, ואז אנחנו הולכים, נכנס עם ההיפותזיס, ואז אוקיי, טסט. איך זה מרגיש? יש 10, זה סטנדרטי, יש פה בספר. 10 דרכים או 10 מבחנים. בדיוק, ואז זה עוזר לך, יש גם שאלות, זה משנה מאוד. כן. I don't want the questions, I just want to do the test. לא, צריך. כי יש דברים, איך אתה לישן? שאלה מצוינת. כן, כמה... השאלה זה איך אני ישן, אם אני ישן טוב, או אם אני ישן על הצד, אם על הגב. הכל. ואז כמה, וואו, בעברית שלי, how many pillows do you have? כמה קריות? כמה? יש מישהו 5. No way, dude. כן, אבל יש לה סקוליוסיס. זה היה שנים עברים בקרוספיט, והסברתי לי, I explained to her, אוקיי, בשבילך זה משנה, אבל את לשאלה אליי למה את לא הולכת כלום עם הדדליפט? אם אתה לשבת ככה, אין לך סטביליזציה. זה אין אופציה שלך של הדדליפט. ומה עם קטלבל? לא, זה אין אופציה. כלום. What about a kettlebell swing? לא. אין אופציה, אין סטביליזציה. את לא עושה. So למה אני הולך סקואטים? כי המכני של הגוף שלך, זה עוזר, ככה. לשבת, לקום, וזה מאוד ספציפית לעניין שלה. נכון, זה ספציפי שלה. יש בדיוק סקוליוסיס with 8 degrees, זה גדול. אבל כל את זה חדש של כולם. יש גם מישהו לבוא אליי, הוא היה פיזיותרפיסט, הוא לבוא אליי, הגב שלי כואב, הייתי... הוא בעצמו פיזיותרפיסט. כן. כירופרקט, טריגר פוינט, קאפינג, כל את זה, אף אחד עוזר לו. ובאמת זה היה פשוט, אבל אף אחד יודע איזה שאלה לשאול ואיך ומתי. זהו. הוא יודע כל הדברים, אבל אין לו קשר בנקודות. אוקיי, אז ההוליזם חסר. נכון. The thing, you know, the new thing now, הדבר החדש ברפואה שאני מתחיל לראות, ואני שמח שאני מתחיל לראות, זה יותר אנשים כמוך ששואלים שאלות, ומתחילים לקשור את הדברים. העניין שזה לוקח זמן. והעידן שלנו, our era, הוא הולך לכיוון של מהר, טיק טוק, יוטיוב. מהר, ובשביל להגיע לפתרון, כמו שאני שומע, שהוא מאוד מורכב, אז באמת צריך סיפור מאוד גדול. ולדעת ולהקשיב, ואיך לקשור את כל ביחד, ואז זה בעצם, גם כל מי שמקשיב עכשיו, יכול להיות שהוא יגיד, אוקיי, אני קצת כזה, אבל אני גם קצת כזה, ואני אחר, כלומר, אף אחד לא יוכל לקחת לי פה משהו אחד, נכון. שזה פתרון בשבילו. נכון. אז זה big picture של המרפק, של הברך, זה הכי פשוט. של הכאב שלי, אני מכיר, בזמן נפלתי על האופנוע, קראתי את העצם הפיבולה, יש לי... נשבר לך הפיבולה? כן, ויש לי 6... מסמרים, וגם 10-12 סנטימטר של... וואו, של פלטינה? כן, זה מרגיש טוב. רשמת את זה בוויל שלך לילד, זה הרבה כסף, 12. זה היה לפני. תן לו, זה יותר מזהב. האיש לי היה 3 חודשים בהיריון, ואנחנו גר בתל אביב, זה קומה 3, אין מעלית. קומה שלישית בלי מעלית. בלי מעלית. So היא עושה כל הדברים, אני כל הזמן לשבת בבית שלנו. She's very fit because of you. נכון. That's what I keep reminding her. אבל, back to the point, זה ממש, אנחנו צריך לקחת מה אנחנו חושבים, ולקחת בצד. Whatever we think we know, we have to put it aside.
כל הזמן אני נכנס, אני עושה רק פעם אחת או מישהו אחת של המק'גיל method היום. ביום. כלומר, אתה מטפל רק בבן אדם רק אחד. Because the thinking power to be able to deal with that is massive. יש אנשים, זה מק'גיל practitioners, זה רק הם עושים כל הזמן. זה גב תחתון, זה משהו אותו דבר. אבל נפגשנו בבית של סטו מק'גיל בספטמבר, וישבנו, וגם שניהם, תגיד לי, יש 4-5 כל היום, אבל עכשיו אני לא עושה heavy lifting. אני נכנס, אני מכיר מה יש, ואז, אבל 4-5 מקסימום ביום, יש שעה, שנתיים, ואז חצי שעה אני לא עושה כלום. מנוחה, בטח. נכון. זה לא פשוט לטפל. אבל חושב על המטפל של פיזיותרפיה, גבר. יש 3 אנשים, אתה עושה ככה, אתה עושה ככה, אתה עושה, אין לכם מקום בראש. וזה גם ההבדל בין הרפואה שהיא יותר פרטית, לרפואה שהיא ציבורית, ואז as much as possible. כן. As back to point though, because we can talk about that all we want. And this is by no means a knock against physical therapists. There are very good ones out there. אבל אנחנו צריך לחושב על איך זה עובד. הגב תחתון, איך זה עובד. אם זה, יש מישהו, תגיד לך, נימו, יש מישהו, הפיזיותרפיה שלי ממש עוזר לי, יש הדיסק פוצץ וממש עוזר, ואז אתה הולך ו... הדיסק שהתפוצץ, אנחנו נקרא לו פריצת דיסק. פריצת דיסק. So let's say you go, פריצת דיסק, וזה כואב עוד. Okay, but they said it was really good. עוד פעם, זה עוד כואב. זה כואב לי יותר ממה שנכנס. נכון. הפיזיותרפיסט הזה, אין לך או לך, זה בדיוק הפרופשיונלי, בדיוק אתה צריך. יש רק כלי אחת, צריך מישהו אותו דבר. I'm going to take a second and just kind of refocus, and I apologize. The coffee is out. אני להסביר באנגלית, to pull things together, just because I need a break from Hebrew for a second. Yeah. A lot of CPU was it's burned over there. I said to my wife this morning, I was like, all the nights to not sleep well. But in essence, it comes down to a much more detailed assessment. Yeah. You have to be able to, one, take a step back and walk into every session with a blank slate. So when I do a McGill assessment, it's usually between 10 and 11 a.m., not just because I don't want them sitting in traffic. You're woke up. I'm woken up, and they've had time to get up and either for the pain to ramp up or for it to cool off. So I'm getting them at the point, if you wake up at 7 and you come in at 10, even if you've been sitting, if you get out of bed and you have pain immediately, we've hopefully over the phone or through Zoom given you 1 or 2 tools to help you kind of calm it down a little bit. So I'm not getting you at the worst possible time, but we're also not coming in the afternoon when then life is getting in the way. Yeah. So I've had people say to me, why are we doing 10? That's a pain in the butt for me to come at 10 o'clock. I lose my whole day. I lose the day. Exactly. I don't want you to have to do anything. I want you to come in, have a slow morning, or if you have pain and you know something that's going to help with you, have an easier morning so that when you come in, you have the mental space to come in. And this is where getting to know the person, they come in and they're texting and looking at me, and I'm like, dude, it's not cheap. And there's a reason for that. There's a number of reasons for it. And it's not like, you have pain and I'm going to take all the money. It's because when you're coming, you have to buy in, both mentally and physically. Yeah. And I've had a couple people that have come in, and after 2 or 3 months, I say, how are you doing? They're like, I haven't really done the exercises. Not committed. It's not that they're not committed. They actually don't care enough because they're not in pain enough. No. The pain has become a part of who they are. It's become part of their story. And that's where getting to know the person is really important, right? So I had a mom of 7. Wow. Her and her husband, awesome human beings, just sweet people, really kind. And unfortunately, what had become a part of her identity was she had back pain all the time, and she was always tired. That was part of who she was. Like coffee is part of who I am. If you ask anybody from, I don't know, when I was 16. And we had to slowly not break it, but reform what she thought. And when we got 2 or 3 days in a row where she wasn't in pain, all of a sudden, I did the exercises by myself. Really? Tell me about that. How did you feel going through that? And there's a sense of empowerment, but there has to be that switch to throw. So when it comes to the physical therapist, that's one of the tools that they're missing.
and it's not their fault. They're stuck in a system. Consistency, yeah. Exactly. It's the consistency, and they also have a certain number of visits to get, both here and in the U.S. If you don't, my sister works as a physical therapist in Malad Dumim. If you don't get your certain number of sessions you have a capacity, yeah. Exactly. Okay, so Goose Fraba, thank you for the break. Goose Fraba. Thank you for the subtitles. Yes! So many people were like, what's Goose Fraba? I was like, Adam Sandler. Goose Fraba. I feel pretty. So as we've talked 5 דקות על הטכניקה, על הגב. למה? כי כל הזה, זה משנה מאוד. זה הפאונדיישן שלנו. אז בדיוק, עכשיו. אז לדבר על הטכניקה, על הגב, מה משנה. דיברנו לפני, אוקיי, יש לך זה, אתה לזז ככה, אתה הולך ושוב ככה. כמה ילדים יש לך, מה העבודה שלך. נכון, איך אתה הולך, נעליים, גרביים, עתיק, ואז אנחנו עושים לבדוק איזה מכני ואיזה טישיוס. כשאנחנו מדברים מכני, אנחנו מדברים על עצמות, תכלס, וטישיוס זה רקמות, זה שרירים, גידים, ליגמנטס, קארטלג'. כן. בדיוק. אז אנחנו נבדוק, ואז אנחנו הכי ספציפי. אבל אחרי כמה טסטים, אנחנו רוצים מינימום. כי יש אנשים לבוא, כמעט הגבר אני אדבר על לפני, היה לי 1.5 שעה אצלו, ואז אנחנו עושים 3 דברים. זהו. כי הוא 9 ו-10. ובאמת 9 ו-10. אז הוא in pain all the time? All the time. הסברתי לו, אני לבוא, לשב בבית שלך, לדבר, להסביר לי מה יש, וכל הזמן אני רואה מה הוא עושה, כל הזמן. ואז אחרי 45 דקות אני אשאל, איך אתה מרגיש? Yeah, it's still there, but I feel a little bit better. אחלה. טסט ראשון. ואז, זה כואב. אוקיי, נדבר. 8 דקות. יש עוד טסט? איך אתה מרגיש? זה כמעט לפני. כמה דקות. חוזר, טסט שני. אבל זה לא כמעט צ'יק, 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 צ'יק. כן. מרפק, הם הולכים ככה, ככה, מה אתה עושה? ככה, ככה. אתה רוצה לראות ממש תזוזה ותנועה של הבן אדם. נכון. של הגב תחתון, אנחנו צריכים, אם יש לך 7, 8, יש כואב כל הזמן, אנחנו צריכים, we have to be smart. לא, חכם? כן, כן, כן. כן, חכם על זה. אבל זה קשה. כי גם אני רוצה להולך איזה תשובה. ברור שאתה רוצה לתת לו תשובה, בשביל זה הוא משלם לך כסף. כן. אבל זה גם, אחרי אני חושב, אוקיי, I've got it. ועכשיו, איך אני יודע זה באמת? Okay, let's do another test and see if it's something else. Oh, man, okay, it's something else. אבל יש פעמים, אוקיי, 99% אני חושב את זה, I don't say anything anymore to the patient, I just get real quiet. Okay, let's do another test. והם, למה אתה שקר? Do you need 100% or just... כן, we want to be as close to 100%, because when people come to me at this point, they've been through... The McGill method isn't like, יש לי אנשים להתקשר אליי, עשיתי שבוע עבר, da. זה לא פעם שלי. זה לא הזמן שלי. לא לבוא. כן. למה? אני רוצה לשלם. לא. כמה שבועות, ואז התקשר אליי. Very few people. למה? כי יש המסלול שני. זה פיזיותרפיסט, יש הזמן. זה לא כמעט, I have a back pain, I need to come to you. זה, מה אתה עושה? כמה זמן? מה הבעיה? כי יש פעמים שעל הפלאפון אנחנו לדברו, it's very clear they know what they need to do, and a physical therapist already told them what to do. But they're not doing. נכון. Okay. So למה לשלם עליי? I would love your money, don't get me wrong, but אין לי זמן. יש לי תור ככה. ספציפי. So when we go through the testing, we need to form a hypothesis, check, ואז אחרי הפוך. זה ממש באמת. זה לא כמעט, אוקיי, this and this and this. כמה דברים. מה עוד, מה האופציה? זה 99% ככה. מה 1%? מה עוד יכול להיות, אתה אומר? נכון. אולי, אוקיי. So, זה לשמוע, תודה. זה לשמוע, זה כמעט disc herniation. אבל יש משהו, זה לא לשב טוב על הראש שלי. מה יש? Have we tested for, נכון, have we tested for instability? Have we tested for anterior shear?
אוקיי. ואת כל זה, הבדיקה הזאת היא במגע שלך, אתה נוגע בבן אדם? כן. ממש להרגיש? כן. ואז צריך לבדוק. ואז אחרי זה, אני אקח הפסקה, 15 דקות, 10 דקות. Processing או what? Processing וגם מקום. אני צריך space. יש כמה פעמים, אני יושב, like, I feel so confident in what I think it is, ואז לפתחתי המחברת שלי, כל הזמן יש מחברת, לא היום, אבל אוקיי. משהו לא מרגיש, זה לא חזק. אז חוזר בהפסקה, אני רוצה עוד 2 דברים. Or, is that your bag over there? Do you mind? I think you had something in there. כן, יש משהו בתיק שלך? כן, לבוא אליי. והם הולכים, אוקיי. אז זה לא זה. נכון, בדיוק. כי איך הגוף הולך? כי הגוף מכיר. Subconsciously, הגוף לזז. כן, הגוף יודע גם לזוז מסביב לכאב. אני יודע שאם כואב לי, אז אני אדלג מעל הכאב ויביא את זה בצורה אחרת, או שירד עם הברכיים, או ש... כן. ומה, what's interesting, אם יש לך... מה שמעניין, כל הזמן. זה סטיוארט מק'גיל, זה it depends. זה משהו מעניין בעברית. זה תרגיל. לא תרגיל כמעט. אם יש לך בעיה עם extension, בגב, אתה יעמוד ככה. אם יש לך בעיה בפלקשן, אתה הולך ככה. זה גם תרגילי, דבר אחד. אבל יש עוד complex cases, יש גם וגם. אבל איזה ראשון? מה יותר קשה? נכון. זה לא ביצה ותרנגול. זה לא 1 או 2, זה לא בינארי. זה איזה כואב עכשיו, וזה למה אנחנו התחיל התמונות ורנטגן. זה אחרי סך הכל, אחרי טסט, אחרי פגרה, אחרי הפסקה, אחרי חוזרים, אחרי, אוקיי, הפוך. עכשיו אני רואה מה יש לך בתמונות. למה? כי אני צריך לדעת מה ספציפי. אז אתה כן משתמש ב-X-ray וב-CT ובכאלה שיש. כן, אבל בסוף. אבל אחרי שכבר ניתחת את התנועה ואת המגע ואת הכל, כן. אז אתה חוזר חזרה לכלים הנוספים. נכון, כי אם אנחנו רואים רק הרנטגן ו-CT, כמעט הרופא ככה, או יש, כולם יש משהו בגב. כן, כן, גם לאנשים שלא מרגישים כאב, יש משהו בגב. נכון, וזה, אף אחד חושבים על זה. בוא נשים רגע קאט על העניין המקצועי רגע. למה לכל בני האדם כואב הגב? לייפסטייל. אוקיי. לייפסטייל. The new lifestyle? לא, תשמע, זה גב תחתון כואב, זה לפני modern times. הוא כאב גם אז, גם פעם? גם פעם לפני. איך אנחנו הגיע פה? איך? Evolution? נכון. בזמן אנחנו עובדים על שכחתי, I should know the word, to work on a farm. לעבוד בחווה, להיות חקלאי, כן. יש המון דברים אתה צריך, המון טסקים ביום, אבל יש גם גב תחתון כואב, כי אתה עושה כל הזמן ככה, ואז מה הוא עושה? אני לא אוהב לעושה את זה, יש לי פארם-הנד הוא עושה, או זה יש בן שלי או בת שלי, אתה עושה העבודה של זה, אבל אמא, אני לא אוהב את זה, סתם ככה, שקט, עושה. אני לא אוהב לעשות את זה, אתה תעשה את זה. נכון. היה אופציות שאנחנו לא עושים ככה, אבל עכשיו יש המון אנשים נכנס בפיטנס, בקרוספיט, זה לא, it's not against CrossFit. זה סתם, זה לייפסטייל, זה לא כל כך עובד. גדלתי, אני ממש אוהב כדורסל. משחקתי עד בן 18, אגב, תחתון, וגם אחרי. אבל אחרי בן 25, אני ממש לא אוהב רץ. לא אוהב לרוץ. לא אוהב. גם אני. לא אוהב. אני טוב בזה, אבל לא אוהב את זה. נכון, גם אני. אבל שנתיים עוברים, באמת שנתיים, לא שנתיים עוברים, למדתי למה. יש לי בעיה עם המניסקס שלי. עשיתי partial meniscectomy, כי משהו טיפש, וחממתי בחדר כושר עם הבול סלאמס. כן. עייפתי, נכנסתי, אמרתי לאשתי, I'm so tired, I shouldn't go to the gym today, but I really want to get the workout in. טיפש. הלכתי ואז קראת את המניסקוס. הוא נכנס, הוא תגיד לי, להסביר לי, הרופא ממש מגניב, הוא להסביר לי, אנחנו עושים מייקרו-פרקצ'ר, זה תיקון. אמרתי לו, סך הכל לא רוצה מייקרו-פרקצ'ר, זה בצד, אבל הוא לקח את תמונות, כי שאלתי, תיקח את, אני רוצה לראות אחרי.
תגיד לי, יש לך עוד סול, וגם יש לך ברכיים כמעט בין 65. אז אתה באמת כנראה זקן. נכון. אז זה הגוף מכיר משהו למטה, אבל בזמן אנחנו נכנס, האגו שלנו נכנס, בזמן קרוספיט, אתה מכיר, אתה מבין, אתה מכיר ומבין. יש המון אנשים נכנס, אוקיי, the RX is this. אני רוצה לא עושה, זה שקט. What is a warm-up, dude? נכון, כן. אבל גם יש פעמים בזמן המאמן עייף. זה קופ-אוט שלי בקרוספיט תל אביב, היה, אוקיי, רץ קל, lighthouse and back. כן. למה? כי זה low risk for me. נכון. וגם יש, אני יודע, 6 בבוקר, אף אחד רוצה לא רץ ככה, אבל יש מישהו הולך והם לא אוכלים מלא. זה בסדר, זה לחימום, אני צריך זמן לכותבת, או הם צריך עוד זמן. כן, כן, מושך טיפה זמן. כן, יש כמה זמן הם נכנס בשעה 6, וראיתי ככה, אוקיי, lighthouse and back. למה? זה כותבת פה. לא, ככה. Wake up. אבל... What did you do? Make up? System of a down. זה יפה. POD was the other one, yeah. So על הנקודה, עוד פעם, זה סך הכל הגוף מכיר. הגוף מבין. אנחנו, אם לא consciously, subconsciously, אנחנו יודעים שזה משהו לא כל כך טוב. אז בסופו של דבר, אני רק רוצה לשים את זה. אני הייתי בטוח שבגלל ה-evolution wasn't like finish it job. כלומר, אגב, הוא לא דבר מושלם, הוא דבר סופר מורכב. אם נסתכל על הדגם ונראה את העצם הזנב שעדיין קיים, והוא יושב בתוך האגן, זה נראה שאנחנו לא אמורים כל כך לעמוד בצורה כזאת, או לשבת בטוח בצורה כזאת. אז יש לנו דרך להתמודד עם זה בקטע שוטף, כלומר, איזושהי המלצה לאנשים, מה לעשות כדי להימנע, איך לחיות יותר נכון מאז שאנחנו ילדים, כלומר, אף אחד לא מלמד אותנו לעמוד, לשבת או ללכת. כן, אז זה שאלה מצוין. אז מודרני אנחנו נשב כל הזמן. אצלי יש המון אנשים לשבת באופניים. אבל סתם, לשב. What's the best posture for sitting? אתה יודע? לוטוס? עוגיה או... ברור אין. אין. דוקטור מק'גיל עושה research 1980, אני חושב, והוא לבדוק. אחלה שנה. נולדו ברק אנשים טובים. והוא לבדוק, אין. מה יש הכי בריאה של לשבת? איזה פוסטר הכי טוב לישיבה? זה להחליף כל 10 דקות. Why? Because it changes the tissue stresses. So כל הזמן היית ככה לפני, זה 25 דקות על יד. קמתי וחזרתי וזזתי, אז כן. בדיוק. וכל הזמן... מרגישים, כשיושבים הרבה, מרגישים כאילו כואב כבר. כן. אבל יש המון עובדים עכשיו, כמעט software programmer. כן, הם יושבים המון. כל הזמן. כי לא רוצה יעמוד, זה breaking my focus, או ככה, כמה, how many screens they have, נכון, ככה, זה הכי בריאה, אני חושב, כי אולי ככה, אבל צריך יעמוד, כל השעה, יעמוד, sniffing of air, and being able to, just like that, 3 פעמים, אבל חזק, זה לפתוח, זה לקחת the middle of the disc is like a jelly. So what it does is it kind of pushes it from being towards the back where we have so instead of being towards the back where we have the possible herniation, it returns it. Right. So when we sit, we tend to put a little bit more stress. And then when we stand up, when we do that with the hands overhead, but not reaching for overhead, just nice and tall. And then stand for another 30 to 40 seconds, just nice and relaxed, and then sit back down. recenters the jelly of the disc, so to speak. זה ממש עוזר. זה כמה פעמים השבוע, זה ביום אתה עושה, כמה פעמים השבוע. זה lowers the risk and lowers the stress on the tissues. זה ממש עוזר. So יש פה דוקטור גב. זה somebody asked me. מה ששמים על הכיסא? נכון. מה אני חושב על זה? זה טוב, אבל גם אתה צריך לעמוד כל שעה. אבל אני רוצה, זה מוזר. אוקיי. You deserve your pain. מה אתה רוצה? אתה לא רוצה לטפל בעצמך. בדיוק מה אני להסביר לו. You deserve your pain. מה? He got really upset. He's like, how can you say that you're being rude? I'm like, if you don't want to stand up, then you're not taking the stresses off. You're welcome. נכון? Okay, so let's do, יש לנו 10 דקות, נכון? כמעט? Okay. So, אנחנו עושים ככה. So, summary.
סאמרי, בוא נעשה סיכום על סאמרי זה סיכום. סיכום? כן, אפילו מתחיל שני מתחילים ב-S. איך אומרים סכין? סכין, סיכום, אוקיי. סכין. עוד קפה. אתה רוצה קפה? אני מביא לך פשוט בכפית ותאכל את זה. ככה. חס וחלילה. אוקיי, so דבר ראשון זה לייפסטייל. אנחנו עושים, באמת, if you want to go back and re-listen, זה סיבוב. אנחנו נתחיל בלייפסטייל, ואז אנחנו חוזרים בלייפסטייל. דבר ראשון, אנחנו לשב, לדבר על הלייפסטייל שלך. אני רואה איך אתה הולך, איך אתה לשב, איך אתה לורד לנעליים, אבל עכשיו זה קצת מוזר, אני לשאול על זה. אבל כל הזמן, can you take your shoes off? יש כמה פעמים ככה, ואז אני לשאול איך אתה חוזרים, ואז זה תגיד לי, או יש לכם כפכפים, זה גם תגיד לי על הגוף שלכם. זה דבר ראשון, זה לייפסטייל איך אתה לזז. דבר שני, אנחנו לשבת לשאול. So גם איתך, hit record and pretend like you're telling somebody, this is my back pain. אגב כואב, בזמן אני עושה, לקחת הילד בפנים ובחוצה. מרים את הילד מהאוטו. נכון, בדיוק. זה ממש ספציפי של האימות. אבל יש סטרטגיה. אם אנחנו רוצה לעוזר לך עם בן 2, הוא עוזר או היא עוזר לך, הולך באוטו. סתם, יש דברים אנחנו להחליף. זה סוף סיפור על זה. הקיצור. יש עוד סטרטגיה. So, lifestyle, איך אתה הולך יום עד יום. דבר שלישי, זה איך אתה הולך בפיטנס. ואני רוצה לחוזר על זה כי... איזה סוג של פיטנס אתה עושה? נכון. וגם מנוחה. לא באמצע סטים. כן, כן, מנוחה בכלל, as rest day. נכון. ומשהו אף אחד חושבים. עכשיו באופניים וגם טריאתלון, כולם עוברים, the whoop strap or the Oura ring is helping me with my recovery. לא, זה לא עוזר לך. מה עוזר לך? לישון. זה לא כל כך צריך 8 שעות הלילה, אנחנו צריך מספיק שלך. קמת בבוקר, איך אתה מרגיש? כן, אם אתה awaken או... כן. וגם, איך הנורולוגיה שלך? אתה הולך כמעט... כן, אם אתה ער באמת. נכון, ואתה מרגיש את זה. אם יש פעם אחת שבועיים ככה, אוקיי, בסדר, זה נורמלי. יש יום אחת הגוף שלך... כן, אבל אם זה פעמיים בשבוע, אז אנחנו מבינים שמשהו... פעם השבוע, או פעם שבועיים. לא, אני אומר, אם זה פעמיים בשבוע קורה, אז כנראה שהשנה מאוד לא טובה. כן, זה ממש לא טוב. אז אנחנו צריך להורד הפוקוס שלך על האינטנסיבי, וגם כמה אתה עושה, הווליום שלך. ודבר שני זה, בזמן אתה נפגוש שמשהו לא טוב עם הגוף שלך, לשמוע. רק לשמוע הגוף, הקשיב. להקשיב לגוף. להקשיב הגוף. כן, כואב, אל תעשה. לשמוע. I hear this, כי יש המון אנשים, בזמן אתה הולך ב-RFA, נכנס, competition, כן, יש הזמן, shut up body, יאללה. ברור, זה ה-all out, זה ה-fight. נכון, אבל זה competition, you're gonna win 10, 50,000. כן, אבל competition זה ככה מהחיים. חצי אחוז. באמת, ממש. אבל שלנו, לשמוע, אוקיי, I hear you. עשיתי לחימום, נימו, יש דדליפטים. לא היום, לא מתאים היום. כן, אני חושב משהו אותו דבר. אני מאוד שמח שבאים אליי ואומרים לי, שמע, לא 100 בזה, אוקיי, אז נוריד משקל, נעשה משהו אחר. כן. תרגיל מסביב. וגם בשביל המאמנים בחוצה, לשמוע את זה, אם אין לך כלים טובים לעוזר למישהו, לשאול אותם, מה אתה חושב אתה צריך היום? והם, אני צריך לדלף איממות, לדלף לקטלבל. אוקיי, how do we make this easier? במדרגה? יפה. נמוך. כן. What's the simple solution? פחות movement. נכון. למה אנחנו נדבר על זה? כי זה fitness is not gained in the gym. זה stress. וגם יש חיים, stress. זה למה אנחנו נתחיל לשבת. זה דבר שלישי, לשבת, להסביר לי, מי אתה? זה גסטלט, זה פרויד, מי אתה? זה שאלה, מי אני בכלל? נכון, יש לי פייפ. שמה גם בפיטנס, מי אני? אני רוצה כל הזמן, אני נכנס ואמרתי... האם פיק פרפורמנס, האם אני רוצה להיות הראשון בקבוצה, האם אני דווקא מלמטה, מי אני? וגם אני נכנס ויש השמות על הקיר, today's going to be an easy day, ופעם אחרי פעם אמי, easy day, no, נמרוד is in front of me, I need to beat him today. אנחנו צריך למכיר מי אתה. בזמן אתה נכנס הפיטנס, לשמוע הגוף, הקשיב הגוף, ואז אחרי, לאט זה מנוחה. כן. זה פיטנס, and especially for the bones. עצמים, עצמות,
תודה. So close. כולם חושבים זה כמעט בודי בילדר. בודי בילדר נכנס חדר כושר 3 פעמים בשבוע, דחוף, אבל היומים באמצע זה ממש מנוחה. ריקאברי, פול, ממש. They're lazy. וגם אם אתה עושה כמה שנים ככה, אתה רואה, רוני קולמן had the Netflix. כן, קולמן, בטח. It's not only because of the assistance he had. זה part of the program. כן, הגוף האחרי זה לא כיף. זה ממש לא כיף. כן, אחרי אימון עצים בחדר כושר, זה קשה, זה כואב. כן, זה 3 יומים השבוע, אבל של קרוספיט ספציפי, 2 השבוע. יום שני, יום רביעי או יום חמישי. יש הפסקה באמצע. אם אתה רוצה לעשות דברים, אופניים או רצים, זה בסדר. Active recovery. Active recovery, וגם אותו דבר. You can still do some type of fitness. זה ממש אותו דבר, אבל a different means. אוקיי, במילה קטנה עכשיו, הפתרון. כלומר, דוגמאות לפתרונות שאתה תיתן לאנשים. זה הכל סביב תרגילים. So התרגילים, אוקיי. So דבר ראשון זה good posture. So אנחנו רוצה בראש אחורה. כמוני, איך אני יושב עכשיו. בדיוק ככה. ככה, הייתי בלפטופ. אבל יש גם לי, אני לא יושב נשאר באופנוע, כמה פעמים אני עושה רגל אחד. אתה מרגיש הגוף, להקשיב הגוף. משהו תפוס, לא צריך לפתוח, או עוד flexibility, לא צריך לצאת, צריך להדליק השיעורים. So זה ממש קל. זה shielded breath. יש לי גם סרט ביוטיוב, אני אשלח אותה בלינקים. מעולה, נוכל לשים. זה, אם אתה לישב, או יעמוד, בראש אחורה, מרגיש באמצע הקוביות, or where they should be, ובצד, ודחוף אצבעות באמצע, ואז עכשיו, זה לא, או אם אתה רוצה, זה למה הם עושים את זה, by the way. That's why they make that noise. Is that, it allows for the delivery of power. Just operate it in full power. Okay. The kia is a full kia. You can't go kia. זה לא עובד. But those are the two ways. זה משנה מאוד. למה זה הדליק כל 360% core. כן, אנחנו יודעים שהבטן היא מתחילה בזוקפי הגב ועוקטפת את כל הבטן. כן. So זה דבר ראשון. זה step 1. מדרגה ראשונה. מדרגה שנייה זה being able to brace and still move air. זה הבסיס. אחרי זה יש מק'גיל ביג 3. מק'גיל ביג 3 יש 3 תרגילים. זה modified curl up or the מק'גיל crunch. באמת, אל הולך ליוטיוב ועושה מק'גיל crunch. אל תעשה את זה. למה 99.8% זה פח. זה לא נכון. זבל. הם עושים ככה. Here's the מק'גיל crunch. זה ממש, זה fine tuning. זה ממש משהו קטן. יש 4 סרטים, 2 עם סטו מק'גיל, אחד אצלי, ויש אחד עם, אני חושב, גבר, דוקטור פיטבקס מצ'קוסלובקיה, אני חושב. זהו, באמת. שהם הסרטים האורגינליים. 4, זהו. זה ממש, זה playing in the fine minutia. זה כמעט צריך ספציפי. הדבר שני זה סייד פלנק, אבל זה סייד פלנק, זה עם רגל למעלה קדימה. זה משנה מאוד. There's that word again, משנה. אנחנו עושים, זה משנה מאוד. זה מאוד משנה. זה רגל למעלה קדימה, זה איך דוקטור מק'גיל עושה תרגיל. הוא לבדוק כמה approaches, ומה הוא עושה, זה 3 תרגילים, כל הזמן זה עוזר מישהו עם proximal stiffness, זה פרוטקציה. אנחנו מדברים באמת תמיד על הליבה ועל הקור, ובסופו של דבר הספיין, כן? כן, ספיין, כן. ואז יש סטביליזציה, זה לפתוח המסלול של הספיינל קורד, וזה עוזר לך הכי קצף, הכי כוח, הכי more strength כמעט. אז יש לנו את ה... With the breath, כן. That's the מק'גיל. The מק'גיל curl up is one, the side plank. The curl up, the side plank. ודבר ראשון זה bird dog. שלישי זה bird dog. אבל זה לא כמעט, עוד פעם, יש המון פח זבל ביוטיוב, למה? כי כולם עושים ברח, מרפק, והולך ככה. אנחנו רוצים spine neutral. רק הולך ושוב, מכתף וירח. זהו. זה קשה מאוד. בזמן אנחנו עושים התרגילים האלו, בדיוק עם טכניקה מצוין, זה קשה.
כן. You're sweating, you're breathing hard, כן, זה ממש כן, קשה. כן. תמיד שעושים פרקטיס על תנועה שהיא צריכה להיות מדויקת, זה קשה יותר מלהרים דדליפט של 200 קילו. כן, בדיוק. אבל אחרי כמה פעמים, זה לא כמעט magic fix. וזה דבר אחרון, אני חושב, זה ממש משנה מאוד. זה משנה, כי לא אמרנו משנה מאוד. זה המילה מצוין. אני קורא לפרק, הפרק שמשנה מאוד. משנה מאוד, it's the best one. מה משנה מאוד זה הזמן. אנחנו נתחיל עם התרגיל, זה כמעט הולך עם השטקן, זה הולך ככה. בראש לשיעורים, ככה. יורים לכל מקום, ואז לאט לאט. זה הנדגן, זה קדימה, זה קצת עוד ספציפי. ואז בסוף זה לייזר. נכון, בדיוק. ואז אחרי סקלפל, זה ממש ספציפי. זה מה האתלטים הכי בעולם, הם עושים, זה לייזר. You're like, holy cow, I can't believe you can do that. אבל זה ספציפיק של הספורט שלכם. בשבילך, בשבילי, מה משנה? אנחנו רוצה proficiency. איך אנחנו עושים? אנחנו עייפים, נכנס, מרגיש, okay, I need to be a little bit more focused, without even thinking about it. We just naturally do it. זה טבעי. אבל זה כך זמן. מה קשה את זה? 2 או 3 ימים מהשבוע עם התרגילים האלו. לא הולך עד המקסימום, הולך רק... איך זה מרגיש? אני הולך עם עוד efficiency. I can feel that it's working the right way. הטכניקה שלי זה ממש מצוין. זה לא כמעט המסלול עד מספר 10 מ-10. מספר 6, 7, יום מנוחה. מספר 6, 7, יום מנוחה. So זה... Yeah, let's stop it with that. יש אותו דברים, אבל זה... לא, בסדר, סבבה. אז יש לנו... אני חושב שהקפנו המון, ואני מרגיש שזה באמת נושא ענק. זה נושא ענק. עוד לא חוויתי טיפול כזה, אבל זה עשה לי חשק כן להכיר את זה יותר. אז אני בטוח אדבר איתך אחר כך. כן, אין בעיה. תמצא מקום בכל... האמת, fix my wife first. אז אוקיי. אני רוצה להודות, כלומר, רק מקוצר זמן, אנחנו פשוט מסיימים, אז אני רוצה להודות לך, מנחם, שהגעת אל הפודקאסט. I'd like to thank you. That was in Hebrew. Gotcha. No, I got that. אני רוצה גם להודות לצופים שלנו ולמאזינים שלנו. עכשיו, בטוח שיהיו שאלות על הפרק הזה. אני פותח את הערוץ אליך, מי שרוצה לשאול שאלות, אפשר להגיב, ומנחם בזמנו גם יענה על שאלות. האם בסופו של דבר, רק שאלה ככה לקראת הסוף, כשבן אדם מגיע עם general back pain, אפשר להיפטר ממנו בכל הזמן? אני חושב באמת התחיל עם ה-back mechanic. עוד פעם אנחנו נתרגל את זה בעברית. I really hope that it will be before Yuli of 2023. אתם מתרגמים את זה? כן, זה ממש אנחנו עד בסוף. יש 20 עוד 20 דפים. It was actually my first patient who is helping me translate it. And that's where you should start. אם יש לך משהו כואב בגב, דבר ראשון עם הספר הזה, אם אתה רוצה לשמוע באנגלית בסדר, לשמוע דוקטור מק'גיל, backfitpro.com, זה כל מילה אחת, backfitpro.com, יש המון דברים שם, פודקאסטים, articles, עכשיו בגוגל זה ממש יותר קל, תחליף לתרגל. דוקטור מק'גיל. כן, זה ממש יותר טוב מאצלי. אצלי, אם אתה רוצה ספורט אופניים, כדורסל, טריאתלון, לא ספציפי על אגב תחתון, אני לא עושה דברים ככה, על אגב תחתון, כי זה, and Dr. McGill talks about this also, אם אתה לשמוע של השאלות בפודקאסט הוא עושה, I don't like to talk about that because I need to cue and set the foundation with the scientific background, where he talks on basis. Okay. ואני לא עושה, backfit pro, אם יש לך בעיה, התקשר אליי, humanvortextraining@gmail.com, humanvortextraining@gmail.com. אוקיי, טביביאן, תשים בבקשה למטה, that's my video editor, he will put it down. אבל אם יש בעיה, התקשר אליי, נדברו בפלאפון, אולי זה לא הזמן שלי, אבל יש כל הזמן של chiropractor, cupping, יש... אתה מפנה, כלומר, מי שצריך אתה מפנה למי שצריך, אבל בלי שום קשר הספר הזה מומלץ. כן.
cool. אחלה. מנחם, thank you very much for your time and for your knowledge. תודה רבה לכם צופים שהאזנתם, הקשבתם, ראיתם. שאלות אפשר להפנות למנחם. תצטרפו אלינו בפרק הבא, לפודקאסט של I Go You Go. בינתיים אני קואוצ' נימו. מנחם. תודה. צ'או.